שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, איזה יום, השם ישמור ויציל, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו, תראו מתקבצו ובאו, במיוחד בשבילכם, עורך הדין איתמר בן גביר. ערב טוב, ערב טוב. דנה בצלאל. ערב טוב. דינה דיין. ויהודה שלזינגר. ערב טוב, חברים, ערב טוב. ערב טוב. טוב, מה? ערב פחות טוב. ערב פחות. להגיד משהו? יום נוראי, יום נוראי, לפתוח את הבוקר עם עם התיאורים הפלסטיים האלה שרצים גם בוואטסאפ, כאילו למה זה טוב? האמת שזה חשוב. כן, היו, היו. מצד אחד זה חשוב, כי אחר כך אומרים חשד לפיגוע. לא, לא אמרו חשד לפיגוע. חשד לרצח. אמרו חשד לרצח. זה עצבן אותי. מה? זה היה נורא. חשד לרצח. מה זה היה? מה זה היה? מוצצים לאישה את הגולגולת. ואתה מקבל את ההודעות בוואטסאפ. מה זה חשד לבה? התאבדה? מה זה דבר? אמרו צעירים, צעירים חשודים. טוב, יאללה, בואו נתחיל, עזבו, יאללה, בואו. אהוביה סנדק בן ה-16.5 מבת עין הוא הצעיר שנהרג בצהריים במהלך מרדף משטרתי באזור כוכב השחר בבנימין. מפרטים ראשונים עולה כי בלשים מימר שי ביצעו מרדף אחרי רכב. בתמונות שהגיעו מזירת האסון ניתן לראות את הפגיעה במכסה המנוע של הרכב המשטרתי. פגיעה שיכול להיות שגרמה לרכבם של הצעירים לאבד שליטה ולסטות מהדרך. טוב, לא יודע, תראה, בן גביר, אני לא אוהב את ההתפרעויות של נערי הגבעות. ברור שמה שקרה פה זה טרגדיה, זה נורא, צריך לבדוק מה קרה ואיך קרה. התנגשו ברכב, לא התנגשו ברכב, אבל על פניו מה שהיה שם לכאורה זה שהשוטרים מספרים שהם היו במרדף אחרי זורקי אבנים. בן אדם נהרג ואנחנו מאשימים את הקורבן. בוא נקרא לילד בשמו. באחד המשפטים אני שאלתי את אחד מהשוטרים במחלקה לפשיעה לאומנית, תגידו, מה זה פשיעה לאומנית? שערבי עושה משהו, אתם מטפלים? אמרו לי, לא, לא, אנחנו רק נגד יהודים. הגיע הזמן לסגור את המחלקה הזאת, לסגור את המחלקה הזאת. אתה אמין לי, ינון, אם זה היה מדובר באום אל-פחם או ברעת, שחושבים שנערים זרקו אבנים, לא היו רודפים אחריהם כדי לסכן את החיים שלהם. היו רודפים אחריהם עד גבול מסוים, ואז היו אומרים, בואו נכיל, נעצור אותם אחר כך, אנחנו יודעים את הזהות שלהם. זה לא נכון. כן, נכון. צריך לי להגיד לך, זה לא נכון. שזה נערי גבעות, היד קלה על ההדק, היד קלה על ההתעללות, מתעללים בהם, פוגעים בהם. אני רואה את זה מקרוב, ואני אומר לך, צריך לסגור את המחלקה לפשיעה לאומנית. תקשיב רגע, אני באה מהצד השני, אבל יש פה זכויות אדם. אני יודעת שכשאתה נוסע על הכביש 40, ואתה יורד מהכביש, ואתה באמצע מרדף, וזה קורה אצלנו כל הזמן עם החבר'ה מהפזורה, המשטרה לא יורדת מהכביש, מהטעם שזה מסכן חיי אדם. אז אתה רושם את המספר של הרכב, ואתה לא הורג את הבן אדם שיושב בתוכו, ואחר כך תלך, תעצור אותו. באמת, ינון, יש פה, בסופו של דבר, הסיבה שלא עושים מרדפים ולא עושים מרדפים בשטח, זה בדיוק מה שקרה היום. אז אם הדבר הזה מקובל בכביש 40, הוא צריך להיות מקובל גם בשומרון. ואין פה דם כזה ודם כזה. הלך ילד בן כמה? בן 18? ילד. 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 צריך להכיל, אני מצטער על חוסר ההחלטיות בעניין, אבל כאילו, אני מאוד רוצה שתכילו את חוסר ההחלטיות שלי בעניין הזה, כי מצד אחד, ילד נהרג וזה נורא, זה נורא. וזה זוועות, וכנראה שאתה צודק איתם, אבל מצד שני, אני קודם כל חושב כאילו, עוד פעם, לא ידוע עם מיידי אבנים, אבל בוא נגיד, אם הם היו מיידי אבנים, ואם זה נגיד היו ערבים, כמו שאז עשו עם הילדה הזאת, אני לא יודע אם דינו מוות, לא רצחו אותו. לא רצחו אותו, אבל לא רצחו אותו. אז בגלל זה לא רודפים, אבל בגלל זה לא רודפים. זורקים בקבוקי תבערה על חיילים ולא מגיבים. בחייך, נו, מה? נו, באמת, התאבר. אבל זה לא המקרה. הרי כשהילדה... ואם לא מגיבים, אז החייל מודח, ונדבר על זה. טוב שכך. נכון, מה זה לא מגיבים? צריכים להגיב. אבל אנחנו, כשאדל ביטון נהרגה מאבנים, אז אנחנו דיברנו וחזרנו ואמרנו, קראנו להם רוצחים, וצריך לעצור אותם. שאבן רוצחת. מדובר בערבים, שאבן רוצחת. לא, לא, לא. אז רגע, אז רגע. אני לא יודע מה קרה פה. למה הם ענו משמאל להיכנס כמה לזירה? אבל אני כאילו מוצא את עצמי באיזשהו רגשות כאלה מאוד מוזרים. למה הם ענו משמאל להיכנס שם לזירה? גם צריך לדבר על מה... תנו לנו את סמוטריץ', בבקשה. יש לנו את סמוטריץ', בבקשה, שם בזירה. היי, היי! יאללה. תמתין, אתה תעצר, אתה לא יכול להיכנס לזירה. אין בעיה.
אני יכול הכל. אגב, אני אגיד לכם למה מנעו ממנו להיכנס לזירה. מנעו ממנו להיכנס, והשאלה היא נכונה, כי רצו להסתיר ראיות, כי יש ראיות בזירה, כי לפי הראיות רואים שהרכב המשטרתי לכאורה, בוא נגיד ככה, ניגח את הרכב של הנערים הללו, ומישהו במשטרה החליט שצריך להעלים ראיות, להסתיר את הראיות. מותר לשוטר למנוע מחבר כנסת להיכנס? לא, לא, לא. אם זה לא סוד מדיני, ואם זה לא פוגע בביטחון המדינה, אני רוצה להגיד עוד משהו. כשאנחנו ראינו מה שקורה עם המשטרה בימים האחרונים, אז אמרנו, אוקיי, המשטרה צריכה ללמוד על עוד אוכלוסיות, על חרדים, על חינוך מיוחד, אבל אם אין את הבסיס, אם לא יודעים אפילו את החוק, אם מתנהגים ככה לחבר כנסת, איך אנחנו יכולים לצפות לאקסטרה, לבונוס, אני לא יודע. אתה יודע, זה חלק מהכשרת שוטרים, בסוף אנחנו רואים את זה השבוע, כמעט בכל מקום, עם הבחור בירושלים, ששוטר לא יודע שהוא לא זורק יהודי, או לא יהודי, כל אדם, באמצע הרחוב בקור בלי נעליים, הוא לא עושה דבר כזה. עוד כמה מילים, סמוטריץ', בבקשה, תנו לי שם בשטח, יש לנו? אתה לא עושה בחיים לחבר כנסת אוקיין תחצה אותו, אין חיה כזאת. שרון מאז. אני פרץ, על ארבע דנטים אני אסתה. אין לך אישור לעצור אותי, חבר'ה, אתם תלמדו את החוק. יהודה, זה סמוטריץ' הוא מצטייר כאחד חברי הכנסת מהבולטים, אם לא הבולט בכנסת הזאת. תותח על. באמת, אחד ה... יש לו גם איזשהו שילוב כזה, שאתה יושב איתו ומדבר איתו וגם עשיתי איתו איזה רעיון. יש לו את השילוב הזה של באמת, הוא באמת... האידיאל, זאת אומרת, האידיאלים שלו מפעילים אותו. חכם. ושם, עכשיו בסדר, יש את כל הסיפור. הוא גם חרוץ. אבל בן אדם שמוביל אותו, ואיתמר גם מכיר את זה, שבן אדם מוביל אותו, האידיאלים שלו, הוא לא מתבלבל. אין ימין, אין זה, אין פה, אין יציאו לי, לא פשרה לו. הבן אדם all in אל תוך האידיאלים שלו, וזה רואים את זה, הסמוטריץ'. סליחה שאנחנו מכניסים פוליטיקה לתוך אייטם כזה שהוא טרגי, אבל לא, זה לא, זה פעילות פוליטית שאתה מצפה שהחקים שלו עושים. אני חושב שהמקום של סמוטריץ' הוא בליכוד. בכן, מאיפה הבאת את הסמוטריץ'? כן, אני גם לא. מה פתאום? מה הקשר? אדוני, שטות? לא. שטות, מה אתה יודע? עכשיו אתה הצבנת אותי, אתה יודע מה? בבקשה, בבקשה, זוז. סמוטריץ' לליכוד. כן, מיליון לייקים. אלף לייקים. אם יש אלף לייקים, אחרות יכולת... סמוטריץ' יסכים. אם יש אלף לייקים... טוב. בואו נדבר עכשיו על האירוע הטרגי של היום, הנורא של היום, הרצח של אסתר אורגן, השם יקום דמה, בתושבת טל מנשה בצפון השומרון, יצאה לריצה אתמול אחר הצהריים ולא שווה, חיפשו אותה בשתיים בלילה, המתנדבים מצאו אותה ביער עם... טוב, לא, אין מה להיכנס, כן. לא צריך, לא, אבל זה... אבל בואו נגיד שהברבריות, שהרצח הברברי הזה... נעשתה, ולשמוע בבוקר ולראות את הפושים, חשד לרצח, הייתי בטוחה של שוב אישה נרצחה על ידי בעלה, זה מה שהיה בראש שלי, ואז אתה מקבל בוואטסאפים של הקבוצות, אני בקבוצות דוסיות, אתה מקבל את התיאורים, אתה רואה מה הולך שם, ואתה מחכה לשמוע ברדיו, תיאורים מזעזעים, איזה תיאורים מזעזעים, ואתה מחכה לשמוע, שאם אני רואה את זה, לא שום חשד כזה, ושאם אני רואה את זה בקבוצות וואטסאפ פנימיות, אז על אחת כמה וכמה משטרת ישראל והכתבים של כל החדשות יודעים את זה, ועדיין בשעה 8 בבוקר עוד אתה שומע ברדיו חשד לרצח. דינה, המילה לאומני לא עברה. אבל את מבזבזת זמן יקר על תקשורת, כשיש פה תופעה הרבה יותר חמורה. תחשבו על בן אדם נורמטיבי, שלוקח, שמסוגל לפגוע בבן אדם אחר, בסדר? עכשיו תחשבו על מסוגל לפגוע ברמת דם, ותחשבו על בן אדם שמסוגל להרוג, כמה פסיכופתיות, כמה חוסר נורמליות, כמה סינה, כמה חיות אדם. ברברי. באמת, זה לא ברברי, זה חיה, זה יצור, אני לא חושבת שאני... כמה הוא צריך להיות כדי לעשות דבר כזה, ואז תבינו מי האנשים שמקיפים אותנו. בעוד אנחנו חזרנו מדובאי וראינו מוסלמים וערבים, שרחוקים שנות דור מהדבר הזה, ואתה כל הזמן אומר, וואלה, יש משהו אחר, ואז אתה מגיע לפה, ואתה רואה שמסביבך מקיפים אותך אנשים שהם לא יצורי אנוש בכלל. תראה, אני לא מתעלבת ממה שאתה אומר, גם צייץ היום, מריאת שנאבל, הוא אמר, המוטציה הפלסטינית היא הכי קטלנית, אני חושבת שהוא צודק, אבל אני לא חושבת שצריך להמעיט מהמקום שיש לתקשורת, כי הנה, עכשיו זה היה בכותרות הראשיות, וכולם חיפשו איך האתרים ניסחו את זה, ואיך, אבל למה רק שזה מגיע לרצח? אם זה לא היה נגמר ברצח, היינו רואים את זה בכותרת? לא. העיסוק של התקשורת הוא כן חשוב, גם במקרים הקטנים, גם שזורקים סלעים על כביש, אני לא רוצה לראות את זה רק באתרים הדתיים והימניים, אני רוצה לראות את זה בכל האתרים שמתעסקים בזה. אתה יודע, יהודה, מה ההבדל בינינו לבין דובאי? שבדובאי מישהו יגנוב או משהו, קראתי איזושהי כתבה שיש שם מערכת משפט מאוד מאוד קשה, אוי ואבוי למישהו שיבצע משהו. אלה יודעים שמה צפוי להם?
מה הם הולכים לעשות? הם הולכים בכמה שנים לאיזשהו בית מלון, הכל כלול, לימודים על חשבוננו, טלוויזיה על חשבוננו, ואחרי כמה שנים יוצאים בעסקת מחבלים. והשאלה שאני שואל את עצמי, אני רואה כל היום את הפוליטיקאים, מגיבים, זה חמור, מגנים, רצח, תעשו משהו, עונש, מוות למחבלים. יש את העונש הזה בחוק הצבאי, זה מאוד פשוט להכיל אותו. היה שופט אחד צדיק, דוב גלבוע, שופט מאשקלון, שהוא היחיד שפסק עונש מוות, אבל השאלה הגדולה, למה הפרקליטות הצבאית לא דורשת עונש מוות? השב"כ מתנגד. כי אז לא יחידו עם הריבות, זה גם בעייתי, אני לא רוצה להגיד שגם היה מוות בפועל. היה גם ניסיון פיגוע הערב בירושלים, ליד איזה שער? יש שער האריות. שער האריות. טוב, שער האריות, שער שדרכו כבשנו את בין היתר, את העיר העתיקה ב-67, אז הוא זכור לטובה. למי שמשכח, אנחנו במלחמת קיום. בואו נראה, יש לנו כמה קולות מן השטח. בואו נראה. בשעה שבע הגיע לכאן מחבל לסמטה הזאת, סמוך לשער האריות בירושלים. הוא מנסה לבצע ירי לעבר כוח מג"ב שעומד בכניסה מנשק מסוג קארל גוסטאב. לא ברור אם הוא הצליח בירי הראשוני שלו. מכל מקום הכוחות פותחים אחריו במרדף. הוא נמלט כאן לאורך הסמטה הזאת, פונה שמאלה בגרם מדרגות, יורה צרור לעבר השוטרים. השוטרים לא נפגעים, הם משיבים אש והם מחסלים אותו. שוטר אחד נפגע במהלך הריצה אחר אותו מחבל, אבל מעבר לזה, שלום לכוחותינו, ברוך השם. יפה, סוף סוף ברוך השם, תפקוד טוב של המשטרה, בשורות טובות, צריך להגיד. מגב. צריך להגיד, מגב? תפקוד מצוין של המשטרה, תפקוד כושל, כושל של ממשלת ישראל, אגב, שהסירה את המגנומטרים מהר הבית ומאפשרת להם להיכנס, לצאת עם נשקים, ממש לא לדבר על התפילות ההמוניות כל יום שישי. טוב, יאללה, הפסקת פרסומות, נמשיך אחרי זה. טוב, היו מספיק טרגדיות היום, דיברנו עליהם. בואו נדבר קצת פוליטיקה, כי יש דרמה גדולה. כנראה כרגע הולכים לבחירות. יאללה, בואו נראה. כן, אז להבנתנו כרגע יש פיצוץ במסע ומתן בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, לאחר שאתמול בשעת לילה מאוחרת למעשה עדכנו על כך שהצליחו לסכם דחיית העברת תקציב 2021 ל-5 לינואר. אנחנו מבינים הערב שככל הנראה הדבר הזה לא יקרה, ובכוונה אני מדגיש את ככל הנראה. בכירים בליכוד אומרים לנו זה כרגע כמו לבעוט בגופה מתה, תם הטקס, הולכים לבחירות. טוב, אין מה להגיד, ההפגנות הצליחו, כחול לבן נמחקה, השמאל לא קיים, והולכים לבחירות, מי שלא רצה את נתניהו, ראש ממשלה לעוד שנה ורבע, יקבל אותו בעזרת השם לעוד 4.5 שנים. אז זהו. לא הייתי חותמת על בטוח. זה, ינון, כן. אתה בטוח? אני מתה על זה שאתה מדבר. אתה דיברת עם החבר שלך, נפתלי בנט, וסגרת איתו שהוא הולך עם זה? עם נתניהו אחרי הבחירות? בנט אמר שהוא לא הולך. לא הולך, לא הולך. בזה גמרנו את האירוע, הם נשארים שם עם הרבה פחות מנדטים. מה אתה חושב? נשמע, אני חושב שהסיפור... קודם כל, הסיפור של הערב... גדעון סער. הסיפור של הערב הוא סיפור די גמור, צריך לקרות פה איזשהו נס מטורף. אנחנו למעשה רואים כבר מאתמול בערב כמו איזשהו... אנחנו רואים גירושים מכוערים, מגעילים, פומביים, מול כל המדינה, מול חתונה שממילא לא הצליחה טוב. בקיצור, באמת, זה מיותר, והיה צריך כבר לפרק את זה, בטח בשבועות האחרונים. הבעיה הגדולה היא, ועל זה יושב נתניהו עכשיו, על זה הוא לא רצה לפרק, זה מה שנקרא דילמת בנט. אם הוא היה יודע שנפתלי בנט ילך איתו, הוא היה הולך לבחירות בלי להניד דפף. אבל מה זה היה עוזר? נתניהו אומר... אנחנו נגיע שוב פעם במצב, עד שלא ישנו פה. אין ממשלה בלי בנט, אין. תקשיבו, ואת זה אני יודע ממקור מהימן מאוד. נתניהו אומר שנפתלי בנט גמר אומר להוריד אותו מכיסא ראש הממשלה. וזה נכון. הוא אמר את זה גם היום, אמר את זה בנט, אבל אני לא חושבת שזה יעזור, מה זה יעזור? אנחנו שוב חוזרים לאותו מצב, עברו 3 מערכות בחירות. אנחנו לא לומדים כלום, אנחנו לא לומדים כלום, אנחנו נגיע שוב לאותו מצב. לא נגיע לאותו מצב, יש חברים. מה ששונה הפעם, וזה אפרופו האמירה של בנט. האמירה של בנט באולפן 13, ששואלים אותו, אומרים לו, סמוטריץ' אמר שהוא לא ילך עם לפיד, אבל אני ראש הממשלה ואני אלך עם לפיד. נכון, נכון. וזה מה ששונה, כי יכול להיות שנפתלי בנט ייקח קולות של הימין ויעביר אותם לגוש מרכז. לא בטוח, אבל אולי כן. פעם זה לא היה אפשרות. פעם זה לא הייתה אפשרות. והיום,
היום זו אפשרות. אנחנו לא יודעים בכלל. היום המהלך הזה זה אפשרות. בוא נדבר רגע על גנץ. אני חושבת, מאז שחיים רמון הפך להיות היועץ שלו, אז הוא נראה כמו איזה לוויתן שמתאבד על איזה חוף, כאילו שואט אל החוף באיזה... ומתאבד ומתאבד. אני לא... את גנץ אני לא מצליחה להבין לגמרי. לא, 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 כי באמת ללכת לבחירות עכשיו עם המצב שלו בסקרים זה גאוני. לא ללכת לבחירות בדיוק הפוך. אני אומרת הפוך, אני לא מבינה. לא, אבל אני לא חושב שחיים רמון לא מבינה. מה את לא מבינה? לא מבינה. אני לא חושב שחיים רמון רצה בחירות. סליחה, שנייה. איך גנץ הולך היום לבחירות, כשברור לו שני דברים. אחד, שמדינת ישראל נמצאת באמת במצב הכי גרוע שיכול להיות, והשני, שהוא לא עובר את אחוז חסימה. אז אני אסביר לך. לא מצליחה להבין את זה. אני אסביר לך. זה החברים שלך בתקשורת. נו, ואז מלחיצים, מלחיצים. קמפיין, קמפיין, קמפיין של יומיים שלושה, אינטנסיבי, מטונף, מכוער, מגעיל, על הראש שלו, על הראש שלו, הרגו את הבן אדם, הוא לא עומד בזה. אני יכול להגיד לך מה בני גנץ אומר, בסדר? בני גנץ אומר ככה. הוא בטוח שנתניהו מזיק למדינת ישראל. הוא אומר שהדבר היחיד שיכול להזיז את נתניהו זה לא בחירות, כי הוא חושב שאחרי בחירות נתניהו הוא ינצח, והדבר היחיד שאפשר לעשות זה להגיע לרוטציה. עכשיו, זה או רוטציה או כלום. מהרגע שהוא מבין שהוא לא יכול להיות יותר סמרטוט, ויותר מזה, שהח"כים במפלגה שלו היום אמרו לו, אדוני, אין לך אותנו. זה הקמפיין התקשורתי. הם כולם באותו קמפיין של השמאל. זה בדיוק ההפך. אבל מה אתה רוצה? זה אסף זמיר ומיקי חיימוביץ' בזה ימין. זה שמאל. זה שמאל. זה שהוא אידיאל, לא הולך לפי איזה מנוע פנימי. גנץ לא הולך לפי אידיאל או מנוע פנימי. אנחנו רואים אותו כל הזמן מחליף את ההחלטות שלו, בגלל שההחלטות האלה הן לא ממנו. הן לא באות מבפנים. הן באות מכל מיני יועצים, מכל מיני דברים אחרים מסביב. וזאת התוצאה, כשאין מישהו שיש לו חזון אחד ברור. אני רוצה להגיד מה אני מצפה ממנו. אבל יש שם מישהו עם חזון, וזה ניסן קורן, והוא מיישם אג'נדה של השמאל הקיצוני. אגב, במשפט אחד, אני דווקא חושב שמה שומע לחיים רמון, אגב, כל הטינופים האלה בתקשורת נגד חיים רמון, וזה הבן אדם א' שילם את חובו לחברה, ב' לא התפלא אם לא תפרו לו תיק. לא התפלא אם לא תפרו לו תיק. יאללה, יאללה. תפרו לו תיק. די, בחיית, בחיית. חיים רמון, מרחק מזרח ממערב מהדעות שלי. מזרח ממערב מהדעות שלי, אבל אני אומר לך שברגע שהוא התחיל לדבר נגד מערכת המשפט, פתאום יש כתב אישום נגדו. פתאום יש כתב אישום נגדו. אז עזבי, דווקא חיים רמון הוא אדם עם שכל, גנץ לא שומע לו. אני מצפה מגנץ כזה דבר. הוא את המחיר הפוליטי כבר שילם. הסיכוי היחיד באמת כרגע להזיז את נתניהו, מתישהו, זה הסיפור הזה של רוטציה. את המחיר הפוליטי שילמת, תלך עד הסוף. אי אפשר, ינון מביא את סמוטריץ' לליכוד, נגמר הסיפור. בעזרת השם. רק 7% אומרים. בעזרת השם, יאללה. ראיתי את האחיות בפעולה, כל אחות מקבלת 8 אנשים, 8 מתחסנים כל שעה, כל התורים מלאים. יש עדיין בעיה של קביעת תורים, הביקוש כרגע עצום, אנחנו מאוד שמחים על כך. הערכה שלנו שכבר יותר מ-200,000 תורים נקבעו בקופות השונות. טוב, יאללה, מתחסנים, נו, מה רוצים? בעזרת השם, אנחנו עושים את העניין הזה. בינתיים, אבל כנראה שנכנסים לסגר. חבר'ה, מי רוצה לפתוח? אני רוצה להכות על חטא. כן, תקי. לפני שבועיים, אני חושבת שאתה היית פה, אני לא זוכרת, אמרנו שדיברנו על נגד סגר בחנוכה, ואני חושבת שהיינו צריכים גם להגיד עוד דבר. אם אנחנו נגד סגר, אז אנחנו גם עכשיו, מי שלא יוצא לסגר, אנחנו צריכים לשמור על ההנחיות, ובחנוכה כנראה, אנחנו רואים עכשיו נתונים מאוד גבוהים גם בחברה החרדית, כנראה שהייתה הפקרות מוגזמת. חגגנו, חגגנו, כפרה. חגגנו, ואנחנו רואים עכשיו את התוצאות, והנגיף הוא... למרות שהנגיף הוא בעיקר אצל הערבים, ועכשיו אצל החרדים חזר. עכשיו אצל החרדים חגגנו, חגגנו בחנוכה, וזה קפץ 5.3%, וזה מטורף, זה קפץ, זה הכפיל את עצמו ביום. טוב, עוד סגר קטן. אבל חברים, בדרך לכאן ראיתי תור ארוך פה ברחוב בירושלים של קשישי ירושלים החרדים עומדים בתור להתחסן. וזה מה שהולך לקרות. אנחנו צריכים להחזיק מעמד עוד קצת. הבנתי שהמוטציה הזאת, לא עמידה, זאת אומרת, החיסון מחסן. אבל לא הבנתי מה התיאור הדרמטי של עומדים בתור להתחסן. עומדים בתור. היום הייתה מישהי בטלוויזיה, מישהי בערוץ 13, ראיינו אותה על ה... ששלחו אותה למלונית קורונה, שהיא חזרה מבריטניה לדעתי, אז היא אמרה, זקנים הרגישו כמו באושוויץ. אוי, נו, ברצינות. שהיו שם המלונות, היה דן פנורמה באושוויץ, זה ביזיון. לא, ממש ביזיון, לא יאמן. מה קורה, מה קורה? זה הגזמות, זה הגזמות מופרעות, אבל... טוב, בוא נראה את עופר שלח שדיבר... עופר שלח יש לנו? משי...
באדלשטיין במתחם החיסונים לקורונה, בלי צעדי מנקה, ימותו אלפים. אוקיי, נו, בסדר, הבנו את העניין. סגר, סגר. בסדר, סגר, נו, סגר. יש גם 63 שקיבלו אפליה בעוד שנים. יודעים את המחיר הכואב של הווירוס. לצערנו, לנו יוצא לעמוד מול המשפחות ברגעים הכי קשים, בשעות הכי קשות. ואנחנו יותר מכל ציבור אחר אמורים להיות אמונים על ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אני קורא לחבריי במגזר ובכל הציבור בכלל, בואו ותתחסנו, בואו ותנו כתף. זו צו השעה. טוב, תראה, צריך להגיד פה לזכות החרדים שהם לוקחים את העניין הזה בשיא הרצינות. אבל למה? מהרב קניאבסקי. אבל למה? למה הם עושים את זה? כי במשך שבוע שלם, כשאתה היית בדוביי, אנשים, באמת, לא, כל התקשורת התלבשה לציבור החרדי מתוך איזושהי נקודת מפה, שזה הציבור החולה, הלא מתחסן, הגועל נפש. עכשיו, תקשיבו, לאבישי בן חיים יש תזה נפלאה על אריה דרעי. הוא אומר, למה כל הזמן מחפשים את אריה דרעי? בגלל שהם יוצאים מנקודת הנחה מאיפה לפרנק יש דירה. זאת אומרת, כל הזמן שנתפלים אליו זה משם. עם החרדים זה בדיוק אותו דבר. כל הישראליות, התקשורת, יצאת מנקודת הנחה של החרדים האלה הם חולים, הם מפיצים מחלות, ווואו, איזה יופי הם מתחסנים. חבר'ה, הם אותם בני אדם, הם אותם, כולם שם בני אדם. מה זה? הם הרבה יותר. אני הלכתי עם אשתי בחוף הים בתל אביב. אתה הולך, תשמע, אני לא אומר, יש כאלה שרצים, יש כאלה שעושים כושר, יופי להם. אבל יש הרבה כאלה, הולכים, מדברים, אף אחד בלי מסכה. אנחנו עוברים 100, 200, 300 בלי מסכה שנייה. פתאום עובר זוג עם מסכה, מה זה הזוג? זה חרדים. זוג חרדים מסכה. יש שידורים חדים. החרדי הוא הלך להתחסן. לא דבר על זה שאין דיבור על הערבים. בצורה קיצונית. שלא לדבר על זה שאין דיבור על הערבים, יהודה. ערבים זה רוב ה... זה לא ערבים, זה צעירים מהצפון. אמר היום שרקי 24 מתוך 60 מתים ביום בחברה הערבית. אתה צריך לתת פה כבוד למערכת החרדית שהתנהלה פעם נכונה מערכתית, ולא כמו בגל הראשון שהיה. בוא, גם אל תתחיל פה זה. שמענו גם רבנים וקריאות שלא להתחסן. לא שמעת, ראית שאתם משכבילים. קיבלתי סרטון, קיבלתי סרטון בוואטסאפ עם האדמור מ... האדמור מגורי... על מה אתה מדבר? זה שמוציא את השבת ביום שלישי, איך קוראים לו? חסן, על מה אתה מדבר? זה שמוציא את השבת ביום שלישי. אדמור שינו, הוא אמרו גם על הרב מאב שינו. שמוציא את השבת ביום שלישי. בואו נראה מציאץ. יוסי יהושע, מילה טובה למפקד סיירת גולני, סגן אלוף איוב כיוף, שלא מרח זמן והלך עד הסוף. אתמול שעה את הלוחם, היום הדיח, למרות שהיה מעליו מי שניסה למנוע את זה, שזה מעניין. כוכבי אגב גיבה את איוב בהחלטתו. מי יכול לנסות? לא משנה. טוב, תראו, אני אגיד לכם, המצב של הלוחמים הוא מצב מאוד בעייתי. מי שיורה, מעלים אותו למשפט, מי שלא יורה, מדיחים אותו מהיחידה. אל תגידו לי שכל מה שקורה פה עם אריה שיף בערד ועם אלאור עזריה בחברון ועם כל מיני מקרים שמעלים פה למשפט חיילים שפתחו באש והשתמשו בנשק שלהם, כן, לא משפיע על החייל הזה, לא השפיע בסופו של דבר על החייל הזה שלא ירה. אני לא מאמין לזה. לא מאמין לזה. זאת דעתי. גם שורס. הוא גם זרקו עליו בקבוק ובסוף מדחים אותו. אני לא מבינה את ההיגיון, נכון? הוא היה פעל לא בסדר, אבל זה הדרך היחידה שיש לפעול מולו בהנחה. אני אומר את הדברים בתור מי שלפני כמה שבועות קיבל טלפון מאיזשהו חייל בבסיס. אמר, תבוא, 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 מסתבר חייל, ירה לעבר מידי בקבוקי תבערה. חוקרים אותו, מצח חוקרת אותו, מטורפים לגמרי. אבל, וכאן האבל הגדול, החייל הזה היה צריך לראות. וזה פשלה. מה השאלה? ולא, ולא. את אומרת למה, הדיחו אותו, הדיחו אותו, הדיחו אותו בצדק. אני אתן לו חיבוק, אני אתן לו נשיקה, והוא לא ראוי להיות חייל. הוא לא ראוי להיות חייל קרבי. לא, הוא לא ראוי להיות לוחם. אבל אחת הבעיות הקשות זה שההוראות, אומרים שההוראות מאוד ברורות. אבל בתור לאימא לחייל קרבי, ההוראות רחוקות מלהיות ברורות. נכון. ואתה שומע בשיחות עומק שאתה עושה איתם, שהם מבולבלים. הם לא מבינים לעומק בסיטואציות ספציפיות מה הם צריכים לעשות. דינה, לא במקרה כזה. ואתה רואה את זה גם ככל שהם מתקדמים. לא במקרה כזה, לא במקרה כזה. אני אומרת לך שאין עליה. אני יודעת שזה זוגר. אני ממש צריך ללכת כאילו למקום היותר אישי. זאת אומרת, אני הייתי מת לתפוס את החייל הזה ולשאול אותו, תגיד מה קרה. זאת אומרת, יכול להיות, אולי הוא לא הבין, אולי הוא תפס פחד. הוא אמר, הוא חושב שהוא הולך לדקור. ובעניין הזה, איתמר צודק, אם הוא תפס פחד,
ואם הוא לא יגיב נכון, אז הוא לא יכול להיות לוחם. בסדר, אז אולי הוא לא יכול להיות. אז שיכול להיות תומך לחימה, שילך לשריון או משהו כזה. בעניין הזה הוא צודק, אבל זה נורא מעניין. מישהו בודק מה הוא? זה נורא קל כשהפלוריסנטים פה מעלינו, ואנחנו לא בשטח, ופתאום בא לך בן אדם, והוא כן נראה ולא נראה, ואתה... לא, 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 לא. סליחה, סליחה, זה חייל בגצר גולני. אז לכן אני אומר. בוא, אתה יודע. אז לכן אני אומר, אני רוצה כן לשמוע אותו, ומצד שני, אין מה לדבר. זה באמת הסיטואציה. אני לא חושב שיש פה מכאן מחלוקת שהוא היה צריך לראות. ינון, עדיין זה צהל הדברים. אגב, זה למען יראו ויראו. הדברים לא ברורים. כל זה צריך פה להתאפס על כל מה שעושים עם המשפטים האלה, כמו שהוא אומר. אבל אני לא יודע מה חייל. אבל ינון, אז עושים לו חקירה. אני לא יודע שבאותה שניות, הוא אומר, רגע, אלאור עזריה או שיף. כן, זה עובר בראש. הוא אמר שהוא חשב שרוצים לדבר. בואו נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחרי זה. ביי, להתראות, אוהב דקל. הלאה, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם. היה פה דיון מעניין באולפן עכשיו, שהזכיר לי את דברים שראיתי בימים האחרונים, ששרת התרבות של אלג'יריה אמרה שאישה שלא יודעת... למה, אתה ראית את זה? כן. אישה שלא יודעת להכין קוסקוס היא איום על משפחתה. כן, דינה דיין. אני מסכימה, איום קשה. יואו, אם אנחנו היינו אומרים את זה, היום יש אוסם, יש אוסם, אפשר לקרוא. הסכמה מוחלטת. יש אוסם, יש מיקרו. איזה בושה, וואי, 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 וואי. זה האג'נדה, זה האג'נדה, ככה. לא, אבל היה וידוי שבן גביר אכל רגל קרושה. בן גביר אכל אוכל רוטט. לא, אבל הוויכוח פה היה... בואו נעשה סדר בדברים. יש כאן את הפרזנטו של האוכל המזרח אירופאי, זה שלזינגר, שכל יום חמישי הוא מעלה. לאן? לאן? הוא מדברי את זה. יש כאן את הפרזנטו. ומצד שני, יש כאן את דינה עם האוכל האסלי והאותנטי. עכשיו, בואי נגיד, אני מעדיף את האוכל שלך, אבל הייתי בקמפיין בחירות, הייתי חייב לאכול כדי לקרוץ לעבודה. לא, עכשיו רציני. עכשיו אני אעשה לו פקט צ'ק. איתמר בן גביר אכל את הרגל גרושה ואמר זה טעים, זה מתועד. אוקיי, שנייה, דינה, שנייה. אשתי תסלק אותי מהבית. שנייה. לפעמים בן אדם צריך להגיד, לקחת אחריות ולהגיד דברים כואבים, בסדר? גפילטה, לא רואה חריימה. לא, לא, לא. בסדר? רק עוף מצוין. אין לתאר. לא רואה את המרק רגל. מה אתה מדבר? וגם קוסקוס. סליחה, אני מבקש להשלים דברי טעם. וגם קוסקוס. וגם קוסקוס, שנייה, זה איזשהו חיקוי. סביר, נחמד, אבל בחייכם צ'ון, פורפי, טעים, עם בשר טוב. לא רואה את הדבר הזה. דינה, דינה, אי אפשר לדבר ככה. זה נושא חשוב. דינה, עכשיו אתם יכולים... הבן אדם לא אחת. אתם יכולים להמשיך. דינה, אשכנזים מדבר. נו, אשכנזים מדבר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אתם יכולים להמשיך עם הוויכוח שלכם על הקוסקוס האלג'יראי או המרוקאי, ולהוציא עוד פעם רוטב עגבניות, ושוב רוטב עגבניות, ועוד פעם רוטב עגבניות. לא, כאילו יש הבדל בין האלג'יראי למרוקאי. אבל לפחות יש רוטב, יש תבלינים, זה גם משהו. את אפילו, את אני מבקש. הוא לא מפסיק לדבר. היא ענתה לך. הכי משובח, הכי משובח. צ'ונט טוב. שאפשר אפילו לקחת חלה בצד ועוד לטבול ברוטב, זהו הגן עדן עלי אדמות, ואתם לא יכולים לצאת חוצץ נגד הדבר. אגב, אני אגיד לך משהו, אני חושב שכל עיתונאי או כתב צריך את הוויץ שלו, ואתה הלכת על הרגל קרושה, זה יפה מאוד, כן, בבקשה. דברים קשים נאמרו פה, אני חייבת לדבר על מרק העוף הזה שהוא דיבר עליו עכשיו, מרק העוף החורפי, אני ראיתי את התמונות הקשות שהעלית, מרק לבן, מחובס העוף נראה, אני לא יודעת מה להגיד אפילו, אין לי מה להגיד. למה את מזלזלת באוכל של אחרים? אתה דיברת, תיתן לי לדבר, תיתן לי לדבר. זה פניצילין, די להפנות הספרדית, תיתן לה לדבר. עכשיו אתה תיתן לי לדבר. אז אני רוצה להגיד לך, קודם כל, קוסקוס זה אוכל מרוקאי, נקודה. נקודה. עם כל הכבוד לתוניסאים והטריפוליטאים, זה חיקויים עלובים של הקוסקוס המרוקאי האורגינלי. בסדר. בואי נגיד בסוף, אלה ואלה, דברים טעימים. דברי אלוקים טעימים. חד משמעי, אוהב את זה. גם את זה וגם את זה. בואו נתקדם. בואו רגל קוסקוס. את החלטת הממשלה להרוס בתי מחבלים. בגץ מגן על מחבלים. בגץ מגן על מסתננים. ועדת הבחירות המרכזית פסלה את המועמדת לכנסת היבה יזבק. הוועדה קבעה, היבה יזבק תמכה בטרור. בקרוב בגץ ידון בחוק הלאום. בגץ החליט שמדינת ישראל לא תהיה יהודית ולא תהיה דמוקרטית. עוצרים את ההחלטה. חותמים על העצומה. לבגץ אין סמכות לדון בחוק הלאום. הצטרפו עכשיו. טוב, קמפיין של אם תרצו על חוק הלאום, מחר בגץ ידון בחוק הלאום.
ובג"ץ או בית המשפט העליון? בית המשפט העליון בשבתו כבית המשפט הגבוה לצדק. אוקיי. ונשאלת השאלה אם בכלל יש לו סמכות לדון בחוק הלאום, כי זה חוק יסוד. ובזמנו, האג'נדה של השופט ברק כל השנים הייתה שאפשר לשנות חוקים ואפשר לפסול חוקים לפי חוק יסוד, בגלל שיש את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שנתן לבית המשפט את האצטלה לדבר על כל החוקים הליברליים שהוא רצה לשנות לפיהם. פתאום יש חוק יסוד שפחות מתאים לבגץ, והפלא ופלא הם דנים בו. בבקשה, עורך הדין. מזמן רץ קדימה, ואני, אם תיתנו לי לאמר כאן, בגץ הולך להתערב בהוראות החוק, כמו שהוא עשה את זה בהרבה מאוד פעמים. אני קורא כאן שרוצים לכתוב עצומה, זה נחמד, זה יפה, הסיפור זה לא עצומה. הסיפור זה הפוליטיקאים שהפקירו את המשמרת ואפשרו לבית המשפט העליון להיות במקום פרשן לחוקק חוקים. זה הסיפור כאן. עדיין השאלה היא בתוך מדינה שאין לה חוקה, איך אתה מתנהל. והדבר הזה הוא מורכב. אני חושבת שמכל הדיונים בימים האחרונים, גם שאתה רואה את הכנסת משנה חוקי יסוד, שזה אחד הדברים הכי הזויים. כבר החלטתם על חוקי משחק, החלטתם איך אתם מגדירים את המגרש, ועכשיו אתם ממשיכים ומשנים אותו כל הזמן בלי הפסקה, לפי האינטרסים הפוליטיים שלכם. אבל בהם בחרו, דינה בבגץ לא בחר. מה שאני מבינה, בשופטי בגץ לא בחר. שגם נגד בגץ וגם נגד הפוליטיקאים, התשובה היחידה שיכולה להיות לנו היא חוקה. וצריך להפסיק לפחד מזה. אני לא חושבת שזה כל כך חשוב להאשים. על זה אין לך תשובה. יש לי חדשות, יש לי חדשות. הם התוצאה, הם קודם כל הפתרון, זה דבר אחד. דבר שני, להאשים אותם זה כמו להאשים אישה מוכה כביכול שהיא השתקמה רק כלכלית ולא השתקמה בעוד דרכים. ואני אסביר. אישה מוכה? ואני אסביר. הימין לא יודע מה זה לשלוט. הוא לא יודע מה זה לשלוט בכל המקומות האלו, הוא לא יודע מה זה למשול. זה לא שהוא אשם. זה מה שהיה המצב כרגע. אז נכון שצריך לשנות אותו, נכון שאנחנו צריכים עכשיו ללמוד להיכנס לזה, אבל הם לא יודעים. יקירתי, זה לא מצב כרגע, זה כבר המון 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 שנים שאנחנו מאבדים את השלטון לבגץ. בוא נראה, אגב, את אומרת, יש חוקה, לשיטת שופטי בגץ, יש חוקה. בבקשה, שקוף לגמרי, בשליחות מי נערך הקמפיין של אם תרצו נגד בגץ ולמה? פעם ביבי סיכל את חוק הלאום והגן על בגץ, היום הוא נאשם ושליחיו מאשימים את השופטים שהם מסיימים לטרור. כי מה שווה החוק אם אנחנו לא שולטים בו? ומצד שני, אנחנו אומרים בימין שנתניהו אשם בזה שהוא לא הכניס את הראש לבגץ ולהתעסקות במילה. לא, אבל הטענה של השמאל, הם אומרים שעכשיו נתניהו מתעסק בגלל המשפט שלו. כל עוד זה לא היה נוח לו. כאילו, לא רצה. מה נגיד? אני חושב שבעניין של מערכת המשפט, וגם נתניהו יודע את זה, וגם נשאב יודעים את זה, הם לא עשו מספיק בכל כך הרבה שנות שלטון שהיה צריך לעשות את זה, וגם מיקי זוהר אומר את זה אפילו ברעיונות שלו, אומר, זה המקום שבו חטאנו ופשענו, יכול להיות שזה כבר מאוחר מדי, אני לא יודע. טוב, בוא נתקדם. מאוחר אף פעם לא. בוא נתקדם. היום בבוקר כביש 6, חבר הכנסת איימן עודה מהרשימה המשותפת, יחד עם אזרחים ערבים, חוסמים את הכביש במחאה על האלימות בחברה הערבית. דעתכם, רבותיי. טוב שכך. טוב שכך, יש אלימות, החברה הערבית... וגבירותיי. וגבירותיי. כן. וטוב שכך, כי האלימות בחברה הערבית גואה יותר ויותר, והיא רבה וגדולה, ואין לה מענה ממוסד ומסודר. וצריך לפתור אותה, צריך להכניס פנימה את הכלים, כמו שיש בכל מקום אחר במדינת ישראל, גם בחברה הערבית, אני רואה את זה הרבה בחברה הבדואית, אתה, אין מענה. יש אנשים שפותחים מתחת לבית שלך. אז הם צריכים לחזור את כביש 6? בוא אני אסביר לך את זה שנייה, ינון. שמתחת לבית שלך פותחים תחנת סמים, אז במקום נורמטיבי באה המשטרה וסוגרת אותה. אבל כשמתחת לבית של חברה שלי בלקיה, פותחים תחנת סמים, אף אחד לא מגיע. בוא נשמע קצת את איימן עודה, לפני שנמשיך, בבקשה. תראו לנו את חבר הכנסת. שיש כי אנחנו לא נמשיך, שהחיים ימשיכו נורמליים כל הזמן שאנחנו חיים במצב חירום. אין יותר חשוב מחיי בני אדם, אין. מאבקנו נגד הפשיעה הוא המאבק הכי צודק. תסתכל רגע על התמונות, ינון מגל, תגיד לי מה חסר לך בתמונות האלה? אני אתן לך רמז? משטרה? בואש. אתה מכיר את המכתזיות, את הבואשים? אם זה היה החרדים עכשיו, שבאים והחליטו עכשיו בגלל שיש להם בעיה, ויש להם בעיה, סבבה.
אם הם היו מחליטים ככה לרדת לכביש ולחסום את כביש 6, תוך כמה זמן לדעתכם היו מגיעים ניסו גואטה ושימי מרציאנו ומתחילים להעיף אותם לקיבינימאן? אחינו בני העדה. תוך כמה זמן זה היה לוקח? אבל פה בחבר כנסת, זה גם כוח של חבר כנסת. זה כוח של חבר כנסת לעשות את זה. אבל חבר כנסת עם עוד אנשים. מה שקרה היום לסמוטריץ', אם הוא לא היה חבר כנסת, היה נגמר הרבה יותר גרוע. מה זה קשור שהוא חבר כנסת? איפה כוחות? מה זה קשור שהוא חבר כנסת? הם חוסמים את הכביש והוא צודק במאה. אם אלה היו חרדים, היו מביאים בואש והיו מחמבים בכתזית והיו מעיפים אותם לקיבינימט. אני לא אומרת שזה מיטוב לב, זה הכל מצולם. אבל יש כאן דבר אחד, דבר נוסף לגבי המהות גם, שזה גם מרגיז אותי. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, אנחנו רוצים שהמשטרה תטפל, והמשטרה תטפל, והמשטרה תטפל, ומחר בבוקר כשמקימים תחנת משטרה באום אל-פחם, מי הראשון שצועק? מי הראשון שאומר, צריך להוציא את המשטרה? בן גביר, מה שאומר, לא נכון. הם לא רוצים משטרה, הם לא רוצים שלטון חוק. הם לא רוצים שלטון חוק שם, הם רוצים אנרכיה שם. הנורמטיבי בישראל רוצה חיים נורמליים. אני מסכים, לא איימן עודה. גם הוא אחד הנציגים של ציבור גדול מאוד שרוצה ללמוד, שרוצה לעבוד, שרוצה להתקדם. אבל למה הוא פה צריך לחבק, לקדם ולעזור. הציבור הערבי צריך לקבל מאיתנו את כל הכלים. אוקיי, אני רוצה כמה שיותר משטרה. אני רוצה כמה שיותר משטרה. לא, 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 אתם צועקים ביחד, לא. אתה הקטנה נגיד, איימן עודה, במקום ללכת לכביש 6, היה אוסף את כל מנהלי בתי הספר ומחליט עכשיו לעשות תוכנית לימוד, אבל הוא לא עושה את זה. למה? כי הוא פופוליסט. אבל כל אחד הוא פופוליסט. בואו, בסדר, בואו נמשיך. מי צייץ? אבישי גרינצייג, הזדמנות לסיפור, חבר שלי בנה בית במושב בדרום, פנה אליו נער בדואי בן 13 והציע לו שירותי שמירה והסכים לעשות לו מחיר 4,000 שקל בלבד לחודש. אדם אחר שבנה את ביתו והודיע לנער שאין לו צורך בשירותי השמירה, גילה במקרה את ביתו עולה בלהבות לאחר כמה ימים. החבר פנה למשטרה והתלונן, החבר הגיש תלונה על סחיטה באיומים ותשלום פרוטקשן, במשטרה השיבו לו וזה מוקלט. אין לנו מה לעשות מבחינה חוקית עם התלונה הזו, הוא רק הציע שירותי שמירה. משפטית, אין פה עבירה, אם הוא ינסה לשרוף את הבית, תגיש תלונה. וזה ביזיון, קורה במושב, ביזיון. במושב יהודי, ואתם יכולים לדמיין רק מה עובר על, ושוב אני אומרת, אנשים נורמטיביים, ואני מכירה כל כך הרבה כאלה, בנגב, בפזורה הבדואית וכו', שנתונים במצבים מאוד מאוד קשים של איומים, ואין חוק, אין דין ואין דיין, ואין דין הדיין, וזה אין. אתה מסתובב, אתה נוסע באמת, תיסעו פעם אחת על כביש 40, אתם נוסעים על כביש 40, אני לא יודעת אם יש לעורך שלכם את הצילומים שהוציאו לפני, אתמול בטוויטר, לא זוכרת, רואי שרון, רואים גמלים, טרקטורים, ג'יפים, נוסעים כמו משוגעים, זה בנגב, אצלנו. תיסע על כביש 40, נוסעים לך. ואת יודעת למה זה מרתיח אותי, אם זה פתחתי בהתחלה, למה אמרתי המחלק לפשיעה לאומנית? כי המחלק הזה... לוקחים ילדים בגיל 11 ו-12, אפילו מתחת לגיל האחריות הפלילית. קל וחומר, בני 13, 14, מביאים אותם, חוקרים אותם שעות על גבי. כשאנחנו אומרים, מה זה? אומרים לנו, רבותיי, זה אינטרס ציבורי. מישהו כתב גרפיטי, אנחנו חייבים לטפל בזה. אני איתך. אז זה, משקיעים בזה מיליונים על מיליונים. אגב, תראו לנו עוד סיפור שתסתכלו, דובר, למעשה מדובר פשוט במקצוע בנגב, כן? קביעת דמי חסות בכביש 6. קבלנים שזכו במכרז לסלילת הכביש מכיוון שוקת לנבטים שילמו כחצי מיליון שקלים לבני משפחה מכפר בדואי. רבותיי, יש פה חבולות שלמות שהן חיות על פרוטקשן. יש להם מקצוע חדש, קוראים לו פרוטקשן. זה גם בגליל, זה גם בנגב. מי שלא עסוק למשל בגידול גרס בשדות שם של בשטחי האש, או אני לא יודע, הברחה מהגבול, בבקשה. זה סיפור הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים, וזה הולך ומתפשט. סיפר לי גם מקודם מישהו שזה כבר מגיע לפעתי כפר חבד, וזה הולך ומשתלט לאט לאט למרכז הארץ. אמיר אוחנה אומר דרך אגב שהוא יטפל בדבר הזה, זה עדיין לא קורה, ואנחנו נתעורר כשזה יגיע עמוק עמוק. חבל שזה צריך לקרות ככה, כן? אבל עד שזה לא יגיע לאיזה בית של איזה חבר כנסת או לאיזה סלב בתל אביב, אז אף אחד לא יתעורר.
וזו תופעה שכבר ממש ממש יצאה מכל שליטה. אוקיי, טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, תמשיך אחרי זה. אוקיי, טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. דודי אמסלם, השר, תראו מי חתום על העצומה ותבינו לבד למה חייבים לסגור את נבחרת הדירקטורים הצפונבונית והאליטיסטית הזו. כנראה נגענו להם בגבינה הזו, בדיוק הסיבה מדוע צריך להעתיק את מפעל הגבינות הזה מניות אפקה פינת יש עתיד לירוחם, נתיבות, מגדל העמק וקריאת שמונה, ויפה שעה אחת קודם. כן. רבותיי, הוא ממשיך במלחמה שלו נגד האליטות, הדירקטורים, חברות וכדומה. דינה, בואי, מי כבוך זה? אני אגיד ככה, קודם כל אני גאה בדודי אמסלם על המהלך שלו, הוא לא מהמפלגה שלי, הוא לא מהצד שלי, ואני חושבת שהוא עושה מהלכים מאוד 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 חשובים, שהיה צריך לעשות אותם כבר לפני הרבה שנים, והימין בחר לא לעשות אותם. יש הרבה מקומות כאלה שאף אחד לא נוגע בהם. המקומות האלה הם מערכת המשפט הישראלית, בית המשפט העליון ומי שמתמחה בו, חלק ניכר מהאקדמיה הישראלית, הדירקטורים במדינת ישראל, שזה הרבה מאוד כסף, שכמובן לשם אי אפשר בכלל להיכנס, ועוד מקומות נוספים שהם מקומות באמת 8200. אנחנו רואים את המקומות האלה שבאמת אי אפשר להיכנס לשם, שעד לרגע זה 2020-2021 עדיין שם המשפחה שלך הוא זה שקובע האם אתה נכנס בדלת או לא נכנס בדלת. אבל השאלה אם, תראי, הוא התחיל נכון והוא צודק, אני לא צריך, הוא גם אמר, אנשים בני 60, מעל, מאזור גוש דן, אשכנזים, יש פה פרופיל בעייתי. אבל הוא המשיך קצת לא טוב. למה הוא אחר כך אמר שצריך להביא עקרות בית? למה החיבור צריך להיות בין מזרחים לאנשים שהם פחותים מעמדים? הוא יכול להגיד, צריך לגוון, למה צריך לדבר בצורה פופוליסטית? זה כן מה שהוא אמר. הוא דיבר על עקרות בית, הוא אמר, צריכות להיות שם גם פועלי בניין הוא מדבר על החברות המובילות במשק באופן כללי. ודווקא הוא צודק בזה, מה רע בזה? אני אסביר לך. למה הוא עושה את החיבור הזה למזרחים? זה לא למזרחים, הוא בא והוא אומר שבתוך המקומות האלה צריך לשמוע את הציבור. ולפעמים הציבור הוא גם עקרות בית ופועלי בניין. הוא לא תמיד צריך להיות אנשים בני 60 שבאים לצפון תל אביב. החיבור הזה בין מזרחים. הוא לא חיבר, הוא בא והוא אומר שיכולים להיות פופוליסטים. הוא צודק בדרישה שלו. הדרך הייתה קצת לא נכונה לטעמי. אנחנו לא מדברים על מינוי לבית המשפט העליון, אלא אנחנו מדברים רק שם על אנשים שהם מועצות ציבוריות, ממשלתיות. עכשיו אגב, גם במינוי לבית המשפט העליון, ודאי ודאי שצריך לקבוע לפי אנשים שהם מקצוענים ואנשים חכמים, אבל מה, אין מזרחים כאלה? אין מספיק מזרחים. לא, זה גנטיקה, אתה לא יודע, גנטיקה אתה אמא, זה ידוע. חייב להכניס מזרחים ואתיופים וחרדים. ואין את זה, ואין את זה. אבל בוא נגיד זה. עד לרגע זה באוניברסיטה. אני אגיד לך מה מדהים בעיניי. שהשיח הפמיניסטי הוא הכי בונטון. כלומר, אתה תבוא ותגיד, צריך נשים, וכמה לא, יש תוסף, יש לנו פה נשים באולפן, וכל מיני זה, לכולם יבחרו לך, אוי, דנה, טוב שאת פה, וכל מיני סיפורים, כן. ומזרחים, מה יגידו לך? לא דנה. לא ספציפית, אבל ידנו, מה יגידו לך? הייתה דנה אחרת בראשי. מה יגידו לך? אבל על השיח הזה, כן, שהוא מדבר על דירקטורים מזרחים, השיח הזה הוא לא לגיטימי. לא, וגם הוא מתנהל רק פה. רק פה הוא מתנהל, ואצל דוקטור אבישי בן חיים. תגיד לי אתה, בר שלזינגר, מה אתה חושב? בין שתיים לארבע. בלי להגיד רגל קרושה, אבל. בלי להגיד רגל קרושה. וגם אל תגיד שונט. בין שתיים לארבע, לא שונט ולא רגל קרושה. יאללה, סגרתי, הולך הביתה, מה? אני מסכים איתכם, תשמעו, קודם כל זה... כפר עליך, כפר עשיר. לא, זה נכון, אבל אנחנו מדברים על זה פה במאה. אשכנזי בפאנל, כולנו מזרחים חוצים. זה וואו, כולל המרוקאי. הנה, לא מרוקאי. אנשים חושבים שאני מרוקאי. לא, אני קורדי. בטח, חצי עיראקי, חצי אתיופי זה בכלל. קורדי, קורדי, מה? ירושלמים זה קורדי. אין על הקורדי. אין על הקורדי. בסדר, נכון, אתה גם קורדי, לא? בטח. קורדי עברתי מינויים מאוד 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 קשים, פגעו בי נפשית ופיזית, גרמו לי לפוסט טראומה שממשיך איתי כשהיה עינויים. שירות ביטחון כללי והפרקליטות המשיכו להתעקש ולהגיד ולנסות להרע לי בכל דרך. שירות ביטחון כללי והפרקליטות המשיכו עם הרדיפה, ולמרות רצון של הבית משפט שזה ייגמר בעבודות שירות, הם יתעקשו דווקא על בית סוהר.
טוב, זו פרשת דומה, קטין שהחליט שהוא, מה הוא, הוא עושה מעשה ונכנס לכלא? תסביר לנו את ה... מה שקרה איתו זה דבר כזה, טענו בהתחלה שהוא עמד מאחורי הרצח, שטויות, במיץ עגבניות, בסופו של דבר אמרו הוא לא הרוצח ולא כלום, אבל כן מצאו עליו כל מיני אירועים של תג מחיר. עכשיו, אני קורא בדיוק בימים האלה את החקירות שלו בשבק לצורך תיק אחר, ופשוט זה מזעזע, עינו אותו, לקחו את הילד הזה, קשרו אותו, הוא הלך לשופט, הוא בכה לשופט, בימי המעצר, אני קורא את הפרוטוקולים, אומר לשופט, הם שורפים לי את הידיים, הם קושרים אותי בצורות, כל מיני צורות כאלה. אין זכויות אדם בישראל. טירוף, טירוף לגמרי. זה משוגע. והילד הזה בסופו של דבר, כל שבית המשפט יבוא והתחשב בו, גזרו עליו עונש, אמנם לא מה שהשבק רצה, אבל עדיין נתנו לו כאן 10 חודשים, הוא ערער על העונש הזה, אבל הוא החליט שהוא שם סוף לסבל שלו, הוא נכנס לפני הערעור לכלא, והאמת היא, ליבי ליבי יוצא על הילד הזה, שהפכו אותו, באמת עינו אותו, בצורה שלא מענים. המרטפים האלה, החשוכים האלה של השבק, לכל הכיוונים אני אומרת את זה, גם לעצירים ערבים, וגם לעצירים יהודים, אני לא מצליחה להבין איך אין לדבר הזה כבר סוף. אנחנו כבר חווינו את זה, ראינו את התוצאות של הדברים האלה. אסור לענות אף פעם בשום מקרה? כן, אסור לענות. גם במקרה של פצצה מתקתקת? אז עוד פעם, יש דרכים לעשות את זה. אני שואל אותך, במקרה של פצצה מתקתקת? אז בוא נגיד ככה, אני אומרת לך, במקרה של פצצה מתקתקת, בסדר, ושזה יהיה לזה סדר, ושזה יהיה מצורה מסודרת. אבל פה אתה מדבר על קודם כל... ציפורת, ציפורת, אתה מדבר על נער. אני אגיד לכם על המשפט שלי. אתה מדבר על נער, ואני חושבת, מדובר פה בנער, זה לא פצצה מתקתקת. וגם עוד דבר, אני חושבת שאולי צריך פשוט לקחת כל משרד בישראל, כל מערכת כזאת, לשים לו פרויקטור. אולי ככה אנחנו נצא מהדבר הזה. למשטרה שיהיה פרויקטור, לשבק, אנשים שבאמת עושים משהו... אתה יודע, אינון, אתה לוקח את זה כל פעם למקום הקיצוני הזה, גם כן, מדובר על מקומות שבהם, אפילו אולי ברגעים אלה, אנשים עוברים עינויים. הדבר הזה מופקר. צריך לשים לזה סוף. אתה רוצה לחיות במדינה שיש בה את המרטפים האלה, שחס ושלום הילדים שלך יכולים להגיע למרטפים האלה? אני רוצה לחיות במדינה שיש בה סדר ומשפט. תודה, בבקשה. אני מתקשה להתחבר לעליהום הזה על השבק. אנשי השבק הם אנשים ראויים, טובים. אנחנו כל הזמן מציירים אותם, סלח לי איתמר, אבל כל הזמן מציירים אותם כאיזה שהם סדיסטים מזויים שבאים עם צוותות למרטפים מזויים. יש את זה. שלזינגר, יש את זה. שלזינגר, אני אביך את הפרוטוקולים. רגע, אני לא מכיר את זה. רגע, אבל אני לא... זה המשרים החריגים. תראו, חבר'ה, אני לא מדבר על המקרה. רגע, בדיוק, תודה רבה. זה מה שאני מנסה לומר. אני לא מכיר את המקרה הזה ספציפי. אני סומך לך שהדברים שאתה אומר הם מיימנים, אבל תיאור של כל הדברים האלה, וכל פעם שהדיון הזה עולה, אז אנחנו מדברים, כמו שאת מדברת בכלליות. זה זכויות אדם. רגע, על מרטפים. זכויות אדם, כי יש את זה. ואיזה שרשראות. שלזינגר, לא, יש את זה. לא, אנשי השבק הם לא אנשים סדיסטים, הם אנשים שעובדים ועובדים נכונה. אני לא... ואני סומך עליהם ב-3,000%, שאם יש פצצה מתקתקת, הם עושים כל מה שצריך לעשות, זה פצצה מתקתקת. אבל הבעיה היא... בגלל מה שאתה אומר, אתה סומך עליהם, אז הם אומרים, אז כל דבר פצצה מתקתקת. עכשיו אני אגיד לך, אני בעד עונש מוות למחבלים. אני אגיד לך למה אני נגד עינויים. כי כשאתה מענה מישהו, אתה אף פעם לא יודע אם מה שהוא אמר לך זה אמת, או שהוא בסך הכל רצה לצאת מהגיהנום הזה שהוא היה בו. אני בטוח שנמצאים שם מספיק אנשים שלוקחים גם את השיקול הזה. אני בעד להרוג מחבלים. אני אומר לך, אנחנו כבר יודעים שגם אנשים עושים טעויות. אנשים לוקחים, השעון מתקתק, השעון מתקתק, ובוא, יש לנו את היאללה תקתק, אז בואו נתקתק, בבקשה. טוב, אני חוזרת שוב למצב הקשה של חלק מקשישי ישראל בחורף הקשה הזה, וקוראת שוב לממשלת ישראל בראשות בנימין נתניהו לתת פטור מתשלום חשמל למי שנמצאים מתחת לקו העוני והם קשישים בתקופה הקרה הזאת. הם לא צריכים לשלם חשבונות חשמל. לא יקרה כלום, לא מדובר על מאות אלפים. זה כמות מאוד סבירה של אנשים שפשוט לא אמורים לקפוא כרגע מקור. וזה שאנחנו במצב כזה זה רע. הבוקר קיבלתי הודעה מהמחלקה לחקירת שוטרים שסוף סוף החליטו להגיש כתב אישום בעניינו של בחור חרדי שפנה לשוטר במהלך הפגנה ואמר לו, אדוני השוטר, למה אתה לא עוטה מסכה? ואותו שוטר בא והלם באגרופו באותו מפגין חרדי. בדרך כלל המחלקה לחקירת שוטרים לא ממהרת להגיש כתב אישום. אני שמח שהיום זה קרה. אני מקווה שעוד בהרבה תיקים שאנחנו מתלוננים יהיו תוצאות כאלה, כי בסופו של דבר צריך להבין, שוטרים חייבים לשים גבולות.
אקח אתכם שנייה לתחום הפוליטי, שם אנחנו רגילים שמשקרים לנו ומשקרים לנו נונסטופ. אני רוצה דווקא להגיד על ימינה, שבימים האלה הם מתפתלים באמירה שלהם, האם כן נלך עם נתניהו, לא נלך עם נתניהו. אני רוצה לומר שעדיף אנשים כאלה שאומרים, משאירים לנו את כל האופציות פתוחות, מאשר אנשים שמגלחים את הספמים שלהם באולפן, ואז משקרים לאנשים במצח נחושה, מערכת בחירות חדשה בפתח. זה בדיוק הזמן לדרוש מהפוליטיקאים, תפסיקו לשקר ותתחילו לומר אמת. היום שוחרר לביתו יוסף פליישמן מירושלים, החרדי שהתעללו בו ולקחו אותו למשטרה בצורה באמת בלי נעליים, בצורה מזעזעת. הרבה דיברו בקורונה על הצייצנים החרדים, כן מייצגים, לא מייצגים, האם הם עיתונאים, דיברו עליהם כעסקנים, כתועמלנים. אנחנו רואים שבשבוע האחרון הם עשו בית ספר לתקשורת, הם לקחו את הדבר הזה, צריך לתת להם מילה טובה, לאריאל אלחר, לחיים גולדברג, לעוד הרבה אנשים שפשוט קידמו את זה ונתנו לבן אדם הזה תקווה, שיפצו לו את הבית, נתנו לו מיטה, צבעו לו את הבית, הביאו אנשים שעזרו לו, צריך להגיד להם שפו גדול. אוקיי, תודה רבה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה לעורך הדין איתמר בן גביר, תודה לדנה בצלאל, לדינה דיין, לפלייש, לשלזינגר, יהודה שלזינגר. כל האשכנזים אותו דבר אצלך, אתה מבין? והרגל הקבוצה שלו, בעשר וחצי עדן הראל, אתם לא תפריעו לי, בעשר וחצי עדן הראל עם רגב הוד, ואחרינו גיל ססובר, גיל, מה נשמע, גיל?